עכשיו אני רוצה אולי לנסות להפריך מיתוס מסוים שקיים לגבי הפצצות הגרעיניות. הפצצות על הירושימה ונגסקי הביאו את היפנים להיכנע ולמעשה הצילו חיים של רבים. מרבית ההיסטוריונים הרציניים חושבים שזאת לא הסיבה לכניעה היפנית. מה שהכריע את הכף ומה שהפחיד את היפנים יותר מכך הייתה הכניסה של הסובייטים למלחמה. בין הפצצה להירושימה להפצצה בנגסקי, הסובייטים נכנסים ללחימה במנצ'וריה, ויפן חששה הרבה יותר מברית המועצות מאשר מארצות הברית. כאשר הם כובשים את אוקינאווה, ההפצצות הם מתחילים להפציץ במבצע שנקרא מבצע starvation, כן, הרעבה, והמסקנה של האמריקאים היא שלא ניתן להפציץ מפעלים או כסר קטינים, בסיסים צבאיים, אלא הדרך היעילה ביותר לשבור את יפן היא להפציץ את הערים עצמם. את מוקדי האוכלוסייה. והם מפציצים בפצצות נפאם, שהמטרה שלהם כמובן להשטיח, כן, או להרוס את כל הנראה לעין. למעשה 64 ערים ביפן מופצצות כמעט עד אפר. בהפצצה אחת של טוקיו ב-10 במרץ, מוצאים את חייהם לא פחות מ-100,000 אנשים. לאו דווקא בגלל ההפצצה, אלא בגלל השריפות שמשתוללות בעיר במשך מספר ימים. מה יפנים עושים במצב כזה? מה שכל אדם בר דעת יעשה, הם בורחים. הערים מתרוקנות, כ8.5 מיליון יפנים בורחים אל הכפרים, מחפשים אחר מסתור. יש כמובן את ההפצצה הגרעינית, בדיוק. למעשה, פצצת האטום, טוב, אתם מכירים את הסיפור, האמריקאים מפציצים פצצת אטום את הירושימה ב-6 לאוגוסט ואת נגסקי 3 ימים לאחר מכן. היפנים נכנעים ב-15 באוגוסט. יש כאן תמונות של הירושימה ונגסקי לאחר פצצות האטום. עכשיו אני רוצה אולי לנסות להפריך מיתוס מסוים שקיים לגבי הפצצות הגרעיניות, הפצצה האטומית, והוא שההפצצות על הירושימה ונגסקי הביאו את היפנים להיכנע ולמעשה הצילו חיים של רבים. מרבית ההיסטוריונים הרציניים, המחקרים ההיסטוריים הרציניים, שאני לפחות, אני לא עוסק ספציפית בתחום הזה שאני קראתי, חושבים שזאת לא הסיבה לכניעה היפנית. מה שהכריע את הכף, אני יודע שזה קצת בעייתי, אנחנו לא רגילים לחשוב על זה בצורה כזאת, מה שהכריע את הכף ומה שהפחיד את היפנים יותר מכך, הייתה הכניסה של הסובייטים למלחמה. בין הפצצה להירושימה להפצצה בנגסקי, הסובייטים נכנסים ללחימה במנצ'וריה, ויפן חששה הרבה יותר מברית המועצות מאשר מארצות הברית. יש כאן תמונה של טנקים סובייטים. דבר נוסף, שבחודש האחרון האמברגו הימי על יפן היה כמעט מושלם. לא, האמריקאים לא אפשרו לאף אונייה בצי הסוחר להיכנס פנימה אל יפן, והאורז או המזון הרב שהיה אמור להישלח ליפן מרחבי האימפריה נאגר במחסנים גדולים בקוריאה ובטיוואן. למעשה בקוריאה ובטיוואן לא היה רעב באותה תקופה, מכיוון שהרבה מהמזון שהיה אמור להגיע ליפן נתקע שם. היפנים למעשה היו על הקרשים. הסובייטים הפחידו אותם הרבה יותר מאשר הפצצה האטומית, ולמעשה גם עבור האמריקאים. וכאן אני שמעתי מהיסטוריון אמריקאי שהיה בשבוע שעבר ביקר אותנו באוניברסיטה, הוא אומר שהתפיסה לפחות אחרי הפצצה השנייה, זה שהפצצות האלה היו פשוט פצצות מאוד מאוד גדולות. כמו שהם הפציצו בפצצות נפאל ערים שלמות, כך גם הפצצה האטומית נתפסה אצלם. זאת אומרת, המשמעות עדיין לא הובנה. יש כאן תמונה נוספת של חיילים סובייטים בחרבין. וכמובן, ההרס שלאחר המלחמה.